השאיפה הגדולה של כל נכה היא להיות כמה שיותר עצמאי ולהשתלב בצורה קלה יותר בחיי הקהילה. בעמותת מלבט, המרכז הישראלי לאביזרי עזר לציבור הנכים, גילו סוג אחר של התנדבות ונתינה. במלבט 300 מתנדבים מכל התחומים, מרפאל, מהתעשייה האווירית, החבר'ה של החץ, חכמים מהצבא, מצהל, וגם אנשי בנקים, חברות מחשוב, חברות תוכנה, שבהתנדבות מלאה משקיעים עשרות שעות בשבוע, מאות ואלפים בשנה, בכדי לפתח דברים. מדי ערב שבת ברוב הבתים בישראל, ברוך השם, אין שום בעיה להדליק נרות שבת, אך לא כך המצב כשהאדם עיוור. הבקשה הייתה מאישה עיוורת שרצתה להדליק נרות שבת לבד. זה כל הפטנט. עיגול מתכת, שזה מאפשר לה להתקדם עם העיגול הזה מעל הנר ולהדליק אותו, או מעל נר חנוכה ולהדליק אותו. זה כל הפטנט, עולה 6.70 שקלים. הפסנתרנים מכוונים את הכיסא שלהם לגובה הרצוי. המצב הזה הוא בלתי אפשרי עבור מי שמרותק לכיסא גלגלים. אז הנכה לא יכול לנגן פסנתר? מהנדסי עמותת מלבט לא חושבים כך. אם לא ניתן לכוון את גובה הכיסא, מבחינתם יש לכוון את גובה הפסנתר. אנחנו כותבים את השירים על פי צבעים ועל פי מספרים, וככה אפשר לנגן, וזה הביא הנגשה מלאה של האורגן לילדים עם הצרכים מיוחדים. אני חושבת שהידע לבחור, הזכות של כל אדם לחיות את חייו כמו שהוא, כתמון ביכולת שלנו להראות כמה שיותר אפשרויות ולעזור לאנשים לבחור את הפתרון הנכון ביותר. כשאני רואה, כשאדם יכול לעשות משהו קצת יותר טוב בשבילי, זה המון. כשיכול לעשות את זה לבד, זה עוד יותר נפלא.